אני שומע את הסיפורים על תפירת תיקים מזה 30 שנה שאני במערכת. זה פשוט מופרך בעיניי. אני יודע איך אנחנו עובדים. אנחנו מתייחסים רק לראיות. אני שמעתי שאנחנו תופרים תיקים לערבים, ושאנחנו תופרים תיקים לימין, ותופרים תיקים לשמאל, ולאשכנזים, ולספרדים, ואני לא יודע מה. אני אומר לכם באחריות, ושוב, בעיניי זה פשוט טענות מופרכות. לגל הירש לא תפרו שום תיק. הגיע, רצו למנות אותו לתפקיד הכי בכיר במשטרה, היה מידע, והחקירה הזאת, עצם העובדה שהחליטו לעבור מבדיקה לחקירה, היא בגלל שהיה חומר שהגיעו למסקנה שמצדיק לברר את האמת. עכשיו, למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? יש לזה תשובות. אני אמרתי ליושב ראש שאנחנו לא מתכוונים כמובן להיכנס לתיק. אבל תיק, במילה אחת, תיק עם חיקורי דין ממדינות זרות, צריך להבין, זה בכלל לא תלוי בנו. כשאנחנו ותיקים בינלאומיים, אנחנו תלויים במדינות הזרות. אז זו אחת הסיבות, יש עוד כמה, אבל אני לא אכנס. עכשיו, כואב לי על כל יום של חקירה מעבר לנדרש, זה נכון. מצד שני, יש לנו אחריות לברר את האמת. ובמובן הזה, כל האזרחים שווים. משטרת ישראל לא עוסקת באיסוף יזום, בוודאי שלא על פעילות איסוף ממוקדת כנגד נבחרי ציבור. אין כזה דבר. אין כזה דבר. וכל מה שאפשר לייחס למשטרה בכוונת זדון של פעולה של חומרים רדומים שבבוא העת יעשו שימוש כדי לפגוע באדם, אני אומר לכם באחריות מלאה, היא לא נכונה. נקודה.